יותר בחינוך, יותר נשמה, יותר הקשבה, יותר חיוך, יותר עשייה, הרבה יותר בשבילך. יש מקום לכולם, זה ביתי לעולם, הבית היהודי הכי טוב בשבילי. יש מקום לכולם, זה ביתי לעולם, הבית היהודי הרבה יותר מבית. יותר ערכים, יותר קהילה, יותר בחינוך, יותר נשמה, יותר הקשבה, יותר חיוך, יותר עשייה, הרבה יותר בשבילך. יש מקום לכולם, זה ביתי לעולם, הבית היהודי הכי טוב בשבילי. יש מקום לכולם, זה ביתי